46 שנה לכיבוש 67, אנחנו ממשיכות לדבר, למרות שבאמת יש תחושה שאין מה לחדש. התחושה שלי ושלנו פעילות בקואליציה היא שהשיח של הכיבוש והכיבוש בכלל נעלם מהרחוב הישראלי. אין צדק חברתי, לא יהיה בלי סיום הכיבוש. הכל הוא חלק מאותה שיטה. הדיכוי הכלכלי הוא חלק מאותה שיטה. פינויים מדיור ציבורי ופינוי וגירוש של פליטים פלסטינים ב-48 זה אותו ממסד ציוני. ומי שסובל ממנו צריך לנסות ללמוד על עוד אנשים ועוד קבוצות שסובלות ממנו. הארץ הזאת שייכת לנו, כאן נחיה, נגדל את ילדינו, נכדינו, שלנו הארץ ולעולם תהיה. הכיבוש הוא הפרויקט הבזבזני, היקר, המיותר, המזיק והמסוכן ביותר בתולדות ישראל. הכיבוש הורס את הכלכלה ואת החברה בישראל. עם שמשעבד עם אחר לא יכול להיות חופשי. האלטרנטיבה להתקדמות לשלום היא הידרדרות למלחמה. ההפגנה הזאת היום היא לא הפגנה רק נגד כיבוש, אלא הפגנה נגד סכנות המלחמה הבאה שכבר מדברים עליה. שורש של 48 ו-67 הוא אותו שורש. כלומר שגם היום שאנחנו מציינים יום השנה לכיבוש 67, צריך לזכור שהנישול והדיכוי התחילו הרבה הרבה קודם, עוד לפני 48, והם חלק מאותו תהליך. רוב הציבור יודע את זה, וזו חלק מהבעיה. אני חושבת שכבר עשור שהציבור בישראל מנסה להתמודד עם המחשבה הזאת שבאמת מדובר ב-48 ולא ב-67. ושלכן הפתרון הוא גם לא שתי מדינות, שלוש מדינות, ארבע מדינות, אלא מה אנחנו עושים כאן בבית ואיך אנחנו בונים פה מקום אחר. ולכן זה כל כך קשה. הימין אומר את זה, השמאל אומר את זה, המרכז שותק ומנסה לא להגיד את זה כי הוא לא יודע מה להגיד. אנחנו רואים חיבור ישיר בין השלום לבין הכלכלה, לבין השוויון, לבין הצדק החברתי. אין שלום בלי צדק חברתי, ואין צדק חברתי בלי שלום. ולכן אנחנו עכשיו מזמינים את כולם לעלות להפגנה שהיא הפגנה נגד העלאת המע"מ שתתקיימת עכשיו. תל אביב, איסטנבול, אותה מהפכה. כל זה קורה בזמן ששר האוצר שלנו אומר לנו שאנחנו ביחד באותה סירה, אבל ההבדל הוא שהסירה שלו שטה בנהר הסן בפריז, ואנחנו נמצאים כאן לאכול את הגזרות והתקציב הזה שהממשלה הזאת נותנת לנו.